עובד. שלום לכולם. קודם כל אני שמח לראות פה הרבה אנשים באופן אישי שאני מכיר, מספר מאוד גדול של אנשים. אני שמח שהגעתם אלינו. אני מזכיר לכם, מתחילה שנת הלימודים הקרובה שלנו, הפקולטה די גדולה, נשארת עם התוכניות שהיו לה בעבר ויש לה מספר תוכניות חדשות. הדגש שלנו בשנתיים האחרונות, וזה יהיה גם הדגש בעתיד הקרוב, זה יהיה ניהול טכנולוגיה, יזמות וחדשנות. אנחנו גם מקימים מספר מרכזים חדשים בתחום הזה שמתחילים לפעול כבר עכשיו, ואתם מוזמנים להיות חלק מהתהליך הזה יחד איתנו. עכשיו לגבי הערב, הערב הזה זה חלק מהקפה ברקנטי שקיים הרבה זמן, יש עוד הרבה פעילויות נוספות לארגון הזה שנקרא ארגון הבוגרים. האורח שלנו היום זה רון חולדאי, ושאין לי הרבה מה להציג אותו, כולכם מכירים אותו. רון היה מפקד הרבה מאוד שנים, חייל ומפקד וטייס בחיל האוויר, השתחרר בדרגת תת-אלוף, עשה הרבה דברים לאורך הקריירה שלו, אני אקפוץ עליהם. חזר, למד בוורטון חלק מהזמן, מאחר שגם אני בא משם, אז היה לי נוח להגיד את הדבר הזה, גם אני, הייתי שם גם תלמיד וגם מרצה בתקופה מסוימת בחיי. אחר כך חזר לפה, ניהל את הגימנסיה, שזה לפי דעתי היה תפקיד מהותי. דרך אגב, הרבה אנשים מהתחום שלך רוצים לעשות את זה וחלק עושים את זה, אחד התפקידים הכי מעניינים והכי חשובים שיש. יצא לי לבקר בבית הספר בזמן שניהלת אותו, במעבד את המחשבים ודברים אחרים שעשית שם. ואחר כך הוא התחיל, נבחר להיות ראש עיריית תל אביב מ-98, וכאדם, אני נמצא ביישוב שלי, אני מאוד פעיל בנושא המוניציפלי, אני גר במזכרת בתיה, אני רוצה לתת לך הרבה מחמאות, עשית עבודה מאוד טובה, למרות שזאת עיר גדולה, קשה לניהול וכולי. כל הכבוד, זה יפה, והיום רון יבוא ויציג לפנינו את הנושא שאתם רואים שכתוב פה, נושא של ניהול ערים ועסקים, היום, במאה ה-21. רון, בבקשה. אתה חייב לקחת תמונה איתי קודם, אחרת יתרטרו אותנו הרבה דברים. לא נצליח להתחיל. נכון. אז בואו תצלם ונוכל להתחיל, יופי, תודה רבה. לא יהיה מזגן גם בהמשך היום למרות התמונות שלך. מזגן? כן. שומעים אותי כולם? יפה. אני לא בטוח שהנושא יצא, תמיד יוצא לי מה שכותבים בכותרת, ואני בדרך כלל כותב נושא ומדבר על מה שבא לי. לפעמים אני גם רץ באמצע מנושא לנושא, אבל בסוף אני אשאיר גם זמן לשאלות, אז מי שירצה לשאול שאלות יוכל לשאול כל שאלה. אני מבטיח שכל מה שאני יודע אני אענה. אני לא מפחד מלענות על שאלות. אם אני לא יודע, אני אגיד אני לא יודע, אני אבדוק ואחזור אליכם עם תשובה, גם אם מזדקק לעניין של לחזור אליכם עם תשובה באופן אישי. אני מתחיל תמיד את ההרצאה או את הסקירה שלי על העיר תל אביב יפו עם התמונה הזאת, ויש לזה מספר סיבות. הראשונה היא, נקרא לזה ציונית, כי אנחנו כולנו קוטרים גדולים וכולנו מקטרים וכולנו בוכים כל הזמן, ואני מראה את התמונה הזאת בשביל להראות שלפני 103 שנים ככה נראתה העיר תל אביב יפו, וזה בערך היה מצבו של העם היהודי. העם היהודי לא הייתה לו מדינה, אנחנו עוד היינו לפני השואה. כל חולות הים פה בארץ הזאת, באזור הזה, היו חול, כמו שאתם רואים אותו, מה שנקרא סנד ניוז דיונות, וכשכל מי שמקטר היום, אני תמיד אומר לו, שים לב, זה מה שהיה, כלומר אין. והיום יש לנו מדינה, יש לנו העיר העברית, למרות שעברנו הרבה מאוד דברים קשים, ולמרות כל הדברים, עדיין כל יהודי שיושב בציון צריך לברך יום יום על העובדה שהוא נמצא בתקופת החיים הכי יפה של העם היהודי מאז היווסדו. עם שהיו לו 3,300 שנה מאז שיצא משה ממצרים, פחות מ-700 שנים של עצמאות מדינית, ופתאום אנחנו נמצאים בתקופה שיש לנו עצמאות מדינית. ויותר מזה, תחשבו על זה שאני עומד כאן על במה ומדבר בעברית. זה לא דבר שיקל בעיני מישהו אם הוא מכיר את ההיסטוריה של העם הזה. אז אני תמיד מתחיל עם התמונה הזאת. אז זו סיבה אחת. הדבר השני שאני רוצה להראות לכם, בתמונה הזאת רואים ששום דבר לא השתנה. למה? משתי סיבות. הראשונה, עומד כאן בן אדם
בהנחה שזאת תמונת ההגרלה, התמונה המכוננת של הגרלת המגרשים. דבר שהוא לא ברור דרך אגב, זאת אומרת לי הוא ברור שלא, אבל לא הורסים מיתוס ועובדו עם עובדות לא הורסים. אבל לצורך העניין זה עקיבא אריה וייס, האיש שעמד ביושב ראש האגודה מ-1906, והוא אמר, אנחנו הולכים להקים את ניו יורק של המזרח התיכון. ומה האנשים האלה שעומדים ולא חושבים, מה הם רוצים? הם רוצים בדיוק את ההפך. הם רוצים מיפו, לצאת מיפו המלוכלכת הצפופה ובעיות בריאות ואלף אחד דברים, אל גינה ומים זורמים, ושיהיה להם שירותים בבית ולא בחוץ, ושיהיה להם בעצם פרוור של גנים. המתח הזה בין עיר מרכזית, שאליה נכנסים כולם לשמור את המרכזיות של העיר, הניו יורק של המזרח התיכון, לבין איכות חיים של התושב, זה המתח הבלתי נגמר, הבלתי נגמר, בין, לעיר כמו תל אביב יפו, בין מה שנקרא לשמור על מרכזיותה, הכלכלתה, החיים הפורחים בה, לבין איכות החיים של תושביה. וזה מתח מתנגש יום יום ושעה שעה. ואם אתם רוצים, בין היתר אני אדבר על דברים אחרים, אחד הדברים שאני רואה בו, את ההישג הכי גדול שלי, כראש עיריית תל אביב יפו, בעוד שהעמותה הייתה באופן מובהק לטובת הקומיוטר, זה נכנסים לעיר לפני 14 שנה, לקחנו את המטוטלת הזאת ועשינו לה ככה. הרמנו אותה לטובת איכות חיים של התושבים. בסוף, כשאתה מטפל באיכות החיים של התושבים, אתה מקבל בסופו של דבר גם איכות חיים לעסקים, אבל זה סיפור אחר, נמשיך עליו בהמשך. וזה הדבר השני שבגללו שום דבר לא השתנה. עכשיו הדבר השלישי שבגללו שום דבר לא השתנה. הוא עומד פה עקיבא אריה וייס, הוא יושב ראש ההגרלה, ומה הוא מגריל? את המגרש הכי טוב. שום דבר לא השתנה. אז זה התמונה הראשונה. הדבר השני שאני לא יכול שלא להזכיר, זה התרומה של העיר העברית הראשונה והיחידה עד הקמת מדינת ישראל להקמתה של מדינת ישראל. זאת אפיזודה שלא מספרים אותה, או סגה שלא מספרים אותה, לא מספרים אותה משתי סיבות. אחת, כל המורשת באמת ההתיישבותית של התנועה שאני שייך אליה, כי הורי הגיעו מחוץ לארץ והקימו קיבוץ, ואני שייך לתנועה הסוציאליסטית המיישבת וכן הלאה, והתנועה הסוציאליסטית המיישבת באמת קבעה בסופו של דבר, את גבולות הריבונות של עם ישראל בארץ ישראל. למרות שעד היום אנחנו מבקרים על הגבולות שלנו, בסופו של דבר זה העניין. אבל בצד המורשת הזאת, שניסו לי ככה להוריד אותה גם אחרי הקמת המדינה, היה סיפור מאוד מאוד מיוחד, והוא היה מיוחד רק לתל אביב. לעיר העברית הראשונה והיחידה עד הקמת המדינה, וזאת, והתרומה שלה להקמת מדינת ישראל. ואין בעיניי דבר יותר דומה למה שכתב הרצל בספר הקטן שלו, שאני מחזיק אותו תמיד בצד שמאל במגירה השמאלית, גם מעיין בו, בין ההשוואה, בין מה שכתוב שם בספר, ולחשוב עד כמה הוא דומה למה שיש לנו היום במדינת ישראל, בקטע הזה שנקרא תל אביב או גרייטר תל אביב, שזה בעצם המדינה המודרנית, התעשייתית, הרציונלית, המעריכה מדע, המדינה שמכבדת את האנשים. אני אדבר על הערכים של העיר הזאת בהמשך, שזה דבר מאוד מאוד לא פשוט ולא מובן מאליו, בייחוד במדינת ישראל של היום. וזכתה העיר הזאת, שגם יש איזשהו שמץ של תרגום, כמו שאמר שנקין, בין אלטנוילנד, ישן וחדש, ותל אביב, תרגום של השם של ספרו של הרצל. הלאה. העיר הזאת תרמה תרומה מכרעת בכמה תחומים. הדבר הראשון הוא השפה העברית. אי אפשר להעריך עד כמה תרמה העיר הזאת, כולל הגימנסיה העברית הרצליה, משוגעים, הקימו בית ספר, מדברים רק בעברית, 1905. אבל סביב הדבר הזה, הבניין הזה שעומד ב-1911, שנתיים אחרי ההגרלה של המגרשים, כבר עומד הבניין הזה. שליש מהתלמידים פה הם בכלל תלמידים בודדים בארץ, בני 12 ו-13, 15, ששלחו הוריהם, צריך כדי להבהיר לאנשים פה ולהזכיר להם מה היה מצב העם היהודי
בעולם, אבל הפרעות ברוסיה ובפולין וכן הלאה גרמו לזה שהמון יהודים שלחו את מה שנקרא לשים רגל בעולם אחר. אז חלקם שלחו לדרום אמריקה ולארצות הברית, אבל חלקם שם הנשמה של הגימנסיה העברית הרצליה נשמע, והם שלחו את ילדיהם כדי ללמוד זה, ורבים מתושבי העיר הזאת התפרנסו דרך אגב כמשפחות אומנה או כהוסטלים כאלה שמגדלים את המחזיקים את הילדים של אותה תקופה. אבל כל מה שנוגע לעברית עם אליעזר בן יהודה ושנקין וביאליק וכל אלה, כל הסיפורים, כל אלה שהיום הם רחובות, זה בעצם סיפור ההיסטוריה של השפה העברית בארץ ישראל. הלאה. האיש הזה הוא ההפך מעקיבא אריה וייס. הוא מהנדס, הוא איש מעמד הביניים, הוא תמיד הולך בחליפה, הולך עם כובע, בדיוק ההפך מאבא שלי, שיום אחד חזר הביתה ואמר, יש בעיה, ועד תפסיקו לייצר מכנסיים קצרים. אז האיש הזה, הוא הגיע לארץ, הוא כבר ניסה את כוחו בלהיות מהנדס באיזה בתחרושת נזכוכית באזור חדרה, בית הספר, בית החרושת נכשל, הוא חוזר לרוסיה, הוא ציוני, הוא חוזר לארץ ישראל, מוצא אותו את עצמו פתאום במקרה דרך אגב, כיושב ראש אחוזת בית, ומאותו רגע הוא אבי העיר תל אביב יפו. זאת אומרת, הוא איש מאוד מאוד פרקטי, חסוך ילדים, והוא אבל יודע איכשהו בכל נאום שלו להכניס מילה אחת של חזון ואמירה של דבר חשוב בסופו של כל נאום. והוא אומר משפט מדהים בשנות ה-20, הוא אומר, אנחנו משתתפים בניסוי הכי חשוב של העם היהודי מזה 2,000 שנה. ניסוי של ניהול עצמי יהודי. כי מה שאנחנו עושים היום בתל אביב יקבע את גורל, הוא לא יכול להגיד למדינת ישראל, הוא לא חושב למדינת ישראל, יקבע את גורל הבית הלאומי של היהודים בארץ ישראל. עכשיו, מסתבר שכשאתם מסתכלים לאחור ובודקים את ההיסטוריה של התפתחות היישוב היהודי בארץ ישראל, מסתבר שהמון המון דברים שהם חלק משגרת חיינו היום הומצאו פה, בעיר תל אביב. לא רק שהומצאו, כבר היו חלק משגרת החיים. קחו טיפות חלב למשל. היום במדינת ישראל כל טיפות החלב נמצאות בידי משרד הבריאות, חוץ מי, ובתל אביב ובירושלים, שתי ערים שהיו לפני הקום המדינה. ועד היום טיפות החלב הן באחריות העירייה, בניגוד למה שקורה בכל הארץ. כי זה היה כבר חלק משגרת חיים של התפתחות של עיר, שהייתה, והרבה מאוד דברים שהם היום חלק מנחלת החיים שלנו, הומצאו כאן בעיר תל אביב של אותם ימים. אין מה לדבר על התרבות היהודית. עיר קטנה, 20-30 אלף תושבים. העיר הזאת, כבר היא מדברת עם ברלין ועם פריז וכן הלאה וכן הלאה. היא רואה את עצמה ככרך בינלאומי. יש לה אופרה ויש לה פילרמונית ויש לה תיאטרון כמובן, וכל הדברים האלה שקשורים בזה. אבל החשוב בכל הסיפור הזה הוא אולי דבר שקשור לניהול. אז תקראו לו קשור לניהול, תקראו לו חזון, תקראו לזה הבנה והפנמה של תהליכים משפיעים. דיזינגוף, קשה מאוד להסביר, לי קשה מאוד להסביר איך הגיע האיש הזה להפנמה הזאת, אבל הוא הבין כנראה מהטבע את החשיבות של תרבות ואומנות להתפתחותו של כרך אמיתי שיש לו אורך חיים. ואתם יכולים לראות בכמה וכמה צעדים שלו שהם מאוד מאוד מהפכניים. תיקחו את העניין של תרומת ביתו להיות מוזיאון תל אביב, והוא עושה את זה עוד בחייו. הוא עולה לקומה השלישית, משכנע את שגל, שגל נותן לו תמונות, הוא מקים ומקים מוזיאון פה בעיר תל אביב יפו בתקופה, מי היה חושב על אז על מוזיאון? הוא מזמין את ביאליק לבוא לכאן, הוא נותן לביאליק מגרש, הוא לא נותן, ביאליק קנה, ביאליק היה כבר איש מאוד מאוד עמיד דרך אגב בשנים ההן, אבל הוא מזמין אותו לבוא, הוא נותן לו את המגרש על יד העירייה, והוא קורא לרחוב על שמו עוד בחייו. תל אביב אחת היא עיר מאוד מיוחדת, היא שני רחובות על שם אנשי רוח שחיים עדיין ברחוב על שמם, חוץ מביאליק. איזה רחוב? אחד העם, יפה מאוד, כל הכבוד. זאת אומרת, ההבנה הזאת, עד כמה הדבר הזה חשוב, ואיך תומכים ומטפלים ועושים, והדבר הזה מלווה את העיר תל אביב יפו, עד היום זה, שלא לדבר על התרבות העברית החדשה.
כל המפקדות של המחתרות והיישוב והמוסדות של היישוב היהודי בארץ ישראל הם כולם בתל אביב. למה דרך אגב אתם חושבים שכל המחתרות יושבות דווקא בתל אביב? למה הם לא יושבות בחולדה? למה הם לא יושבות בירושלים? למה הם יושבות בחולדה? דווקא בתל אביב. אז אני אסגור לכם את העניין, לא אעשה לכם את המבחן שאני עושה לזה. רבותיי, מה מחפשת מחתרת? מחתרת צריכה קהל אוהד מסביבה. כאשר בוגרשוב שולח ילד עם פתק לשכונת התקווה, הוא מצפה שאם איזה שוטר בריטי רץ אחריו, שהוא יקפוק על דלת, יפתח את הדלת ומישהו יסתיר אותו. וזה בדיוק הסיפור. כי כל הסיפור של המחתרות מלווה בכל הסיפור של דיירות המסתור, החל מבגין ויאיר ולחי ובן גוריון, וכל הסיפורים האלה. אין עיר עברית אחרת בארץ ישראל. זאת העיר היחידה. ואת הדבר הזה הרבה מאוד אנשים שוכחים כשהם מדברים על העיר הזאת ועל תרומתה בתקופה של הקמת המדינה. במוזיאון תל אביב, וכולם יודעים, הוכרזה המדינה, בוא נמשיך הלאה, אבל זה הדבר העיקרי. רבותיי, כעיר עברית היא העורף האנושי והלוגיסטי של עם ישראל אז. אין שיירה שעולה לחניתה שלא מתחילה מתל אביב, אני לא מדבר על שיירות שעולות לירושלים בתקופת מלחמת השחרור, אני לא מדבר על כל פעולה שנעשית בארץ ישראל מתחילה תמיד מתל אביב. כשבארץ ישראל יש פתאום בלוקדה וסוגרים את נמל יפו ואת נמל חיפה בעקבות המאורעות של 36, העיר הזאת מתגייסת ותוך זמן קצר מאוד, פופ, יש נמל. אז עכשיו יש לנו איך אומרים, אזור בילויים ונופש, אבל אז זה הייתה באמת יצירת, פתיחת הבלוקדה. והדבר הכי חשוב, לא, תחזור, והדבר הכי חשוב בכל הסיפור הזה, ואותו, תקשיבו לי טוב, כי אני חושב שזה מספר שיקיע אתכם בתדהמה. שליש מתושבי ישראל היהודים חיים ב-48 עם הקמת המדינה בתל אביב. שליש. יש כבר בתל אביב, ביום הקמת המדינה, 248 אלף תושבים מתוך ה-600 ומשהו יהודים שחיים בארץ ישראל. בחיפה יש איזה 70, בירושלים, זה, והיתר זה ההתיישבות. יישובים, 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 יישובים. אבל עיר אמיתית, כמו שאמרתי לכם גם קודם, זאת תל אביב. אני שמח שהיום אנחנו פחות מ-5%. כי היום יש לנו את פתח תקווה, ויש לנו את באר שבע, ויש לנו את רעננה, ויש לנו 1,001 ערים, כולן גדולות, טובות ויפות, וחלקה היחסי של העיר תל אביב יפו. בסך הכל ירד בצורה דרמטית. הלאה. שוב אני חוזר לאותו מקום שבו התחלתי, איך נראית העיר תל אביב בצילום אוויר שנוצר על ידי טייסת גרמנית שבאה לעזור לטורקים, ב-1917 במלחמת העולם הראשונה, ומה שאתם רואים כאן זה כמובן את כביש איילון, או מה שקוראים נחל מוסררה, בדרך פתח תקווה, וכאן, כל הירוק דרך אגב כאן, הוא בגלל השרונה, הקריה, מה שנקרא שרונה, המושבה הגרמנית, הם פיתחו תעשייה של תפוזים ושל ענבים וכן הלאה, זה השדות שלהם, דרך אגב, אנחנו כל הזמן חושבים שאנחנו ג'אברים, אבל מי שהמציא את ג'אפה אורנג' זה הטמפלרים ולא אנחנו, ורבים מהציונים שעלו לארץ, מה שנקרא, מצאו את כל השכלתם הראשונית במרטיפים של הטמפלרים לפני שהם הקימו את משמר העמק ואת גניה ואת כל אלה, והקימו את כל החקלאות, ושהם באמת עשו פה את המהפכה החקלאית הכי גדולה בתקופה ההיא. מכל מקום, כאן אנחנו רואים את תל אביב הקטנה, זה רחוב הרצל, זה שדרות רוטשילד, ופה זאת הגימנסיה העברית הרצליה, עובדת כאן, הכתם הלבן הזה. זה בשביל שתבינו על מה שהיה פה באותה תקופה. והיום, היום יש לנו עיר. זה בדיוק אותו נפח ואותו שטח, העיר תל אביב יפו, שלמרות שהיותה פחות מ-5% מתושבי מדינת ישראל, עדיין חלקה במדינת ישראל הוא עצום. ועל זה נדבר עכשיו בהמשך. הלאה? יש דבר אחד שחשוב מאוד להסביר אותו לכולם, שהוא לפעמים נכס ולפעמים הוא לשלילה, אבל
העיר תל אביב היא מושג הרבה יותר גדול מאשר המושג הדבר האקטואלי. הדבר האקטואלי שנקרא העיר תל אביב יפו הוא דבר לא גדול, הוא בסך הכל 51 קילומטר מרובעים. כדי שתבינו את הגודל, זה יותר קטן משדה התעופה בחצירים שפיקדתי עליו, ויותר קטן משדה התעופה בנבטים שפיקדתי עליו. זאת אומרת, זה בסך הכל 14 קילומטר באורך, על 3.5 קילומטר ברוחב, זה הכל. ועל הדבר הזה יושבים 400 אלף תושבים, אבל העיר תל אביב ביפו מייצגת דבר שהוא הרבה יותר גדול. כי אין מה לעשות, לטוב ורע, כשאתה נוחת בבן גוריון, אומרים, זה אתה נחתת בתל אביב. נו, זה לא תל אביב. וכשאומרים זיהום אוויר בתל אביב, זה לאו דווקא בתל אביב, ואם אתם רוצים לדעת, אז זיהום האוויר בתל אביב הוא יותר קטן מאשר זיהום האוויר בחגורה המיידית שמסביבנו. וכשאומרים פקקים בתל אביב, זה לא פקקים בתל אביב, זה פקקים מרעננה לתל אביב ומנתניה לתל אביב ומאשדוד לתל אביב ומודיעין לתל אביב. זה נקרא פקקים בתל אביב, זה לא בתל אביב בכלל. ורבים מהאנשים שיושבים כאן, לא מאלה שיושבים כאן, אלה שלא יושבים כאן אבל מנהלים עסקים בישראל, מסתובבים עם כרטיסי ביקור, שאם תסתכלו טוב, כתוב תל אביב, אבל הרחוב הוא לא בדיוק בתל אביב. הוא בעיר השכנה, אבל הוא רוצה את השם תל אביב על כרטיס הביקור שלו. זאת אומרת, בהמון דברים, העיר תל אביב, יפו לטוב ורע, משמשת מודל, גם כשאומרים על, אם תרצו, אני אדבר על זה, אבל לא משנה, על הבועה התל אביבית, לא, זה לא תל אביב, זה בעצם גוש דן, וגם כשמדברים על מה שנקרא החלק היצרני, המודרני, המשכיל של עם ישראל, זה לא תל אביב, זה מה שנקרא גוש דן כולו, אבל תל אביב היא הגורם המייצג המיידי שלו, ועליו ידברו תמיד. כאשר בכל היבט, כמו אומרים, עיר של עשירים, ידברו על תל אביב. למרות שעל ידינו יש כאלה שהם לא פחות עשירים. הדבר השני חשוב בעניין הזה, הוא להבין את זה במובן הגיאוגרפי, שכאשר אתם מדברים על תל אביב, זאת עיר מאוד מאוד קטנה במושגים עולמיים. כי כשאתם שומעים שם, כמו וינה, אז יש בה 30 רשויות מקומיות בארץ ישראל, סביב תל אביב. כשאתם מדברים וקוראים לעיר לונדון, אז יש בה 60 רשויות מקומיות בארץ ישראל. זאת אומרת, במידה רבה מאוד במציאות של מדינת ישראל, אני מנהל עיר, או מנהל, תל אביב לא מנהלים, היא מתנהלת, אתה בקושי מצליח עם התושבים שלנו, אבל אני אחראי, יושב ראש ועד של עיר שנושאת בתוצאות בלי יכולת הכרעה לגבי הרבה מאוד הדברים הקורים בשטחה, החל מתחבורה, דרך אכיפת חוק, דרך אלף ואחד דברים. אפילו את, איך אני תמיד אומר, אפילו את טלפרון רצחו בתל אביב, אבל לא גר בתל אביב. אז זה נותן לכם מושגים על העניין הזה, ואנחנו נעבור כבר עכשיו הלאה. אמרתי, הדבר הקטן הזה הוא באמת מרכז של הכל, ומכאן מתחיל הכל. ואם ירושלים היא, כמו שאני קורא באנגלית, אני אומר, Jerusalem for love and Tel Aviv for living, אז באותה מידה ירושלים היא מוסדות השלטון, וכאן זה הכלכלה והמסחר וחיי הלילה ואלה ואחד דברים, והדבר מתבטא במספרים, כי על 400 אלף התושבים האלה לפחות 600 אלף נכנסים כל יום, בהרבה מאוד ימים נכנסים לעיר הזאת מיליון אנשים, ברוב המקרים כשאני מסתובב באבן גבירול ואומר שלום לאנשים, אחד משלושה או מארבעה הוא תל אביבי, דבר שבאופן מהותי משפיע על יחס האנשים לרחוב, בשבילם העיר זה להשתמש ולזרוק, אין להם יחס קומיונלי, יחס של קומונה, של שייכות למקום הזה, הם באים למקום הזה כדי להשתמש בו, אפרופו כמו שאני השתמשתי, כמו שאני התייחסתי לעיר הזאת לפני שבאתי לחיות בה. חצי מיליון כלי רכב נכנסים לעיר הזאת ביממה, 70% מכל הנוסעים ברכבת עולים ויורדים בארבע תחנות הרכבת בתל אביב יפו. מספר הנוסעים ברכבת דרך אגב גדל בעשור, מאז שאני ראש העיר, וזה לא בגללי, אולי בגללי יש עוד שתי תחנות רכבת, אבל בגלל התפתחות הרכבת, מעל פי 10 יותר ממה שהגיעו לעיר הזאת לפני 14 שנה, יום יום לעיר תל אביב יפו.
אחד מכל שמונה אנשים בארץ הזאת עובד בתל אביב, 55% מהעובדים בבנקאות מועסקים בתל אביב יפו, התוצר הגולמי לנפש, התרומה הגבוהה פי 2.5 מאשר הממוצע הארצי. זאת העיר תל אביב יפו. אבל בתחום התרבות המצב הוא עוד יותר מרכזי מאשר בתחום הכלכלה. כי העיר הזאת משקיעה כמעט 6.5% מתקציבה בתרבות ואומנות, מדינת ישראל משקיעה 0.25% מתקציבה. אונסקו אומר שמדינה מערבית מתוקנת צריכה להשקיע כ2% בתרבות ואומנות. מדינת ישראל פשוט לא יודעת להעריך תרבות ואומנות, וזה שערורייה שלא כתובה בתורה. התמיכה העירונית בתרבות בתל אביב מהווה 60% מסך הכל כל התמיכה של כל הרשויות המקומיות בארץ. המספרים מדברים בעד עצמם. 1,600,000 מבקרים בתיאטרון, 70% מהאנשים שרואים הצגות בארץ רואים בתיאטרונים תל אביביים. 50% מזה בתל אביב, 50% באמצעות התיאטרונים שלנו שנמצאים בכל המפעלות האלה של מנויים בכל הארץ. ההשקעה העירונית בזה, מבקרים במוזיאונים, רבותיי, חיי לילה, 1,748 פאבים וברים בעיר תל אביב, אחד לכל 220 תושבים. אבל יש דבר נוסף על העיר תל אביב יפו, וגם עליו לא מדברים, ויש לזה המון סיבות למה לא מדברים. העיר הזאת, גם בגלל ההיסטוריה של הדרך אגב, בגלל העובדה שהייתה העיר העברית הראשונה, העיר הזאת פיתחה שירותים סוציאליים שהם עורף סוציאלי של כל מדינת ישראל. 50% מהילדים בחינוך המיוחד בעיר תל אביב יפו אינם מתל אביב. ילד משוהם שיש לו בעיה לא ימצא פתרון בשוהם. ילד מרעננה לא ימצא פתרון ברעננה. יש כאן התמחויות בכל התחומים, חרשות ועיוורון ואוטיזם וזקנה ואלף ואחד בעיות, לכל דבר יש כאן פתרון, ואנחנו במידה רבה מאוד משמשים עורף סוציאלי וברמה הכי גבוהה של 5 כוכבים, כי כך נכון וכך יאה. ומשום מה תמיד מדברים על כמה העיר הזאת עשירה, אבל העיר הזאת מחזיקה 2 פנימיות לילדים בסיכון על חשבונה, והיא היחידה שעושה את זה. ואלף ואחד דברים מהסוג הזה שקשורים לעניין הסוציאלי, אתה תקבל פתרונות בעיר תל אביב יפו מאלף ואחד סיבות. זה סתם להראות לכם ככה בריחת טיפולית בבית ספר און. כן. עכשיו אנחנו מגיעים יותר לניהול. מה תאריך היום? 15. מותר לי לדבר, זה עדיין לא שנת בחירות. בעוד שבוע תתחיל השנה. 20 שנה. אבל בכל זאת, אני לא יכול שלא להגיד, היות והיה לי התנסות דומה גם במקומות אחרים לפני כן, יכול להגיד שמה שקרה בעיר תל אביב יפו ב-14 השנים האחרונות, אי אפשר שלא לקרוא לו בשפה מקצועית עסקי, turn around. כי העיר הזאת הייתה בפשיטת רגל אמיתית לכשנבחרתי. היא הייתה בחוב עצום לבנקים, היא הייתה בחוב עצום לספקים, היא הייתה בגרעון מצטבר ענק, והיא הייתה עם גרעון שנתי במהלך 4-5 שנים לפני שהפכתי להיות ראש העיר, גירעון שנתי של 150 מיליון שקל. בשנה הראשונה כשנכנסתי בזה, הייתה לי בעיה לשלם משכורת לעובדי עיריית תל אביב יפו. יותר מזה, תוצאה מהמציאות הזאת הכלכלי, יש עוד גירעון. כמו שאני אמרתי תמיד, בגימנסיה הרצליה לא היה גירעון בבנק, הגירעון היה בשטח. לא היה פאקס, הייתה מרכזיה שעוד הדביקו בה, הכניסו בה פלאגים וכל מיני דברים כאלה, שלא לדבר על חלונות שבורים וכיסאות חסירים וכן א'. זאת אומרת, התשתית הבסיסית של מדרכה, של מים, של ביוב, של הדברים שהיו קיימים בעיר הזאת, היו במצב של הידרדרות טוטלית. ומה שקרה בעיר הזאת במהלך 5 שנים הראשונות שהיו הקשות ביותר, כמובן, היה תהליך של טרנראונד מלמעלה עד למטה. זה ליצור שינוי ארגוני, זה לייצר שינויי דפוסי עבודה, זה להביא אנשים טובים כדי שיבואו ויתחילו לעבוד, זה לקבוע כללי עבודה של ניהול תקין וכן הלאה וכן הלאה וכל הדברים האלה. וכדי להבין את הדבר הזה,
אני מראה את הדברים פשוט בצורה במספרים. זה היה מצב הגרעון הקבוע שלפני שנכנסתי לתפקידי. נכנסתי לתפקידי ב-1998, בסוף 98, ואז קבענו שאנחנו הולכים להיות מאוזנים, והסתכלו עליי כמו משוגע, ממש הסתכלו עליי, לא היה דבר כזה בתולדות העיר. אמרתי והתחלנו, כאן הייתה לנו תקלה קטנה, מה שנקרא התחילה האינטיפאדה, ואז היו כל הבעיות שהיו קשורות לכל הנושא של האינטיפאדה, וגם תקלה טכנית עם עניין משפטי קטן, לא משנה, וככה במהלך הקדנציה הגענו למצב שבשנה 2002 הגענו כמעט לאיזון תקציבי, ומאז אנחנו בעודף תקציבי קבוע, שאנחנו לא רוצים להחזיר יותר ממנו לטובת הורדת גרעון, כי אנחנו רוצים להשתמש בכסף כדי להמשיך לפתח, היינו יכולים לעשות יותר מזה. הדבר שמצביע יותר מכל על מה שקרה, זה מה שנקרא לא להוריד הוצאות אלא להגדיל הכנסות. זה מה שנקרא לא לוותר בהכנסות של ארנונה, להיות מאוד מאוד קשוח, לא לייצר מקורות הכנסה חדשים, ויש דבר נוסף שקוראים לו לייצר מקור הכנסה וניהול תקין. אני אתן לכם דוגמה אחת רק כדי שתבינו. מה זה? דברים קטנים, אני לא יכול לדבר הרבה, אני יכול לתת המון דוגמאות, אבל אני יכול להשתמש באחת כי היא מובנת מיד כשנותנים אותה. במגזר הציבורי או בכלל בעולם, נדמה לי שגם במגזר הפרטי, הרבה מאוד פעמים אתה עושה חוזה עם קבלן, עושה מכרז ונותן לו אופציה להערכה של עוד שנתיים. עכשיו, כשאני הגעתי, כל המכרזים היו מאורכים באופן טבעי לעוד שנתיים. עכשיו, למה זה קורה? זה קורה בגלל סיבה נורא פשוטה. להכין עוד מכרז זה המון עבודה. הרבה יותר קל להאריך מכרז. ביום שהגעתי אמרתי, אף מכרז לא מאריכים. כל מכרז שבאים, באים לקבלן ואומרים לו דבר אחד. או שהולכים למכרז חדש, או שתונה לי 15% הנחה. אז לא קיבלתי 15, קיבלתי 12% הנחה. 12% הנחה זה הרבה כסף. זאת אומרת, על ידי הורדת עלויות, במערכת הציבורית ניתן לחסוך המון כסף בלי להוריד שירות. רבותיי, אני לא מוציא היום יותר כסף על ניקיון בעיר תל אביב. יפו והעיר הזאת היום נקייה. אני גם יכול להגיד לכם שאנחנו היום משקים דונם גינון ציבורי ב-600 קוב מים לשנה במקום 1,000 קוב מים. העיר פחות ירוקה? לא. התייעלנו וייצרנו מציאות שבה אנחנו יודעים מה אנחנו משקים, כמה אנחנו משקים ולמי צריך לתת את מה שצריך לתת ברמה כזאת שהתייעלנו ברמה של 40% הוצאה על מים, ואנחנו משקיעים היום את אותה כמות, למרות שהגדלנו ב-30-40% את השטחים המגוננים המושקים. וכאלה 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 הנושאים, שזה בכל אופן גידול בהכנסה והורדה של הגרעון המצטבר לאט לאט, כמו שאמרתי לכם, לא בוער. אבל הדבר הדרמטי שקרה, זה רמת ההשקעות בתשתית בעיר תל אביב יפו. וזה לא פשוט בתקופה שבה אתה צריך לעשות להתכווץ וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ללכת וגם להשקיע. ברוב המקרים, כשמדובר על טרנראונד במישור העסקי, מדובר על זה שמישהו גם בא ושם כסף. פה לא היה מי שישים כסף. דרך אגב, אני יודע מה זה טרנראונד או מה זה נקרא תוכנית הבראה במוזיאון. זה ברור לי שכשאני עושה במוזיאון תוכנית הבראה, אז אני צריך לתת גם כסף, כי אם אני רוצה להפריש אנשים, אז לתקופה מסוימת אני צריך לתת כדי לשלם את הפנסיות שלהם ואת ההוצאה שלהם. זה דברים שעולים כסף. מי שלא מוכן לשלם את זה לא יצליח. בכלל, זאת מערכת שלנהל במערכת הציבורית עם יוניון, זה לא אותו דבר כמו לנהל כשאתה יכול להגיד למישהו שלום, לך. זה מערכת אחרת. זה מראה לכם את מה שנקרא הממוצע ההשקעה של עיריית תל אביב יפו ב-15 שנים האחרונות, כשלפני כן הייתה 250 ממוצע מיליון שקל בשנה, שזה בקושי החזקת שבר, למצב של כערך 500 בשנה הראשונה, בקדנציה הראשונה, משהו כמו 650 בשנייה, והיום זה משהו כמו 750 מיליון שקל בשנה השקעה, בכל הדברים הבסיסיים של פיתוח. אבל כשאתה משקיע בפיתוח, בסוף זה מביא לך גם הכנסה. כי כשנכנסתי לתפקידי, וכולם יודעים, הבנקים היו בדרך לצאת מהעיר הזאת. בנק דיסקונט כבר קנה שטח ברמת גן, הוא היה אמור לצאת. שיפצנו את דירות רוטשילד, עשינו עוד כמה דברים, והופ, הבנקים גדלים, משלמים עוד ארנונה, חיים בעיר,
באים עסקים, באים מסעדות, יש יותר כניסים וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, השקעה מכניסה כסף. ההפך, כחול לחינם, לתושבי תל אביב חינם. כן, אז קודם כל, מאחר ואמרת את מה שאמרת, אני רוצה לסגור את העניין, כי אני ידעתי שזה יגיע, רק לא ידעתי מתי. אני אומר מהיום הראשון שאני ראש עיר, שאני מוכן שלא יהיה לי הכנסה של גרוש אחד מחניה. גרוש אחד מחניה. לא. חלק לא גדול מהתקציב הוא משם. אני אמרתי לך, אם תרשה לי, אני לא מתחמק משום דבר, תשמע הכל. אוקיי? כשנכנסתי לתפקידי, שילמו חנייה, אלה שקיבלו כנסות על החלון, פחות מ-10% מהאנשים. פחות מ-10% מהאנשים. למה? כי לא הייתה אכיפה. וכשאין אכיפה גם אין הכנסה, אבל גם יש דבר אחר. כולם חונים על המדרכות, כולם חונים על השדרות, כולם חונים על רחוב האלנבי. כששיפצנו את רחוב דיזינגוף ושמנו מחסומים כדי שלא יכולים לחנות את זה, אמרו, דיזינגוף ימות, כי אין חנייה. מה לעשות שדיזינגוף שופץ יתחיל לחיות? כי לא חונים על המדרכה. אותו דבר בשדרות רוטשילד. כולם חנו על שדרות רוטשילד, אמרו, אין חנייה בתל אביב. אין חנייה, הסתדרו. בכל העיר חנו על המדרכות, היום לא חונים על המדרכות. אבל היום משלמים לי 70% מהאנשים בשלום ראשון מיד שהם מקבלים, כי הם מפחדים. למה הם יודעים שאני אגיע אליהם? נורא פשוט. אבל אני יכול להגיד לך, לפני 4 שנים נתתי 1,200,000 דוחות. וכמה אני נותן היום? 800,000. לפני שאני לא מחפש כסף. ברגע שחונים כמו שצריך. ויש לי סדר בעיר, אני לא רוצה את ההכנסה. אני לא מחפש אותה ולא בונה עליה. ואני אומר לך שאם היו חונים בעיר כחוק, אם היו חונים בעיר כחוק, מצידי לא נותן כנס לאף אחד. עכשיו לגבי מחירי חניה. ועכשיו לגבי מחירי חניה. שוב בואו נלמד משהו על ניהול. אדוני, בכל העולם, מלבד בישראל, מלבד בישראל, כי זאת מדינה מתוקנת שמנוהלת כהלכה, מחירי חנייה הם כלי לניהול התחבורה. בלונדון, אתה תיכנס ללונדון, תשלם 8 סטרלינג לחצי שעה במתחן, במרכז העיר. למה? לא מפני שהוא רוצה את הכסף, מפני שהוא לא רוצה שתיכנס לעיר עם הרכב. והוא נותן, תכף נגיע לאלטרנטיבה. ידעתי שגם זה יבוא וגם על זה יש לי תשובה. ולכן, אני מראש אומר לך, חנייה איננה כלי להכנסת כסף, היא כלי לניהול חנייה. לדעבוני, אני לא יכול לעשות את זה, כי במדינת ישראל, מחיר החנייה בכחול לבן בתל אביב הוא כמחיר החנייה במטולה, בכל המדינה אותו דבר. ואין לי סמכות לקבוע את מחירי החנייה. אם הייתי יכול במרכז העיר, במקומות שאני לא רוצה שיחנו ואני רוצה שהתחבורה תזרום, אני נותן מחירי חנייה לזמנים קצרים, גבוהים מאוד, כדי שבני אדם פשוט לא ייכנסו עם הרכב. והעובדה היא שהיום כשאני נותן את האופניים, אנשים נוסעים באופניים ולא ברכב הפרטי שלהם. עכשיו לגבי האלטרנטיבה. אתה צודק, אבל זאת ביצה ותרנגולת, זה לא מובן מאליו. אני אתן לך סצנריו בלתי אפשרי לחלוטין, שלכל תל אביב לא נכנסים בכלל עם רכב ונוסעים ברק אוטובוסים. אתה חושב שהייתה בעיה להגיע ממקום למקום? לא הייתה בעיה בכלל. לא הייתה בעיה בכלל. תל אביב היא דבר קטן, ולהגיע מיפו לתל אביב באוטובוס, זה לוקח 10 דקות אם אין פקקים שהוא נתקע בהם. נורא פשוט. אבל אנחנו תוקעים במדינת ישראל עם שרי תחבורה שלא מחליטים את ההחלטות הנכונות, תוקעים את הרכב הפרטי, אחרי הרכב הציבורי, והרכב הציבורי תקוע. וכבר כשיש נתיב תחבורה ציבורית, אז לא אוכפים את הדבר הזה בנתיב התחבורה הציבורית, ולא נותנים לנו, הראשי הערים, את הסמכות לאכוף את זה. מי? מי נתן? אתה נתת. אתה נתת. אם היו נותנים לי, הייתי אוכף. לא נתנו לי, אני לא אוכף. לא למי שנוסע, למי שעומד.
אדוני, למי שעומד, לא למי שנוסע. על כל מה שעומד אני אחראי, על כל מה שנוסע זה משרד התחבורה. צריך לדעת עובדות. אוקיי? זהו. אני לא יודע מה יותר טוב, אבל זה אני על מה שעומד. בכל אופן, אני חוזר הלאה, כי אנחנו לא נשקיע עכשיו בחנייה בקורס ניהול. אנחנו עוסקים בניהול. אבל, אחר כך שואלים אותי, אבל בכל זאת, מה ההישג הכי חשוב שלך כראש עיר? אז אני אומר, תראו, ראש עיר, בגדול, אני משתמש בשפה הפילוסופית. מה תפקידו של ראש עיר? תפקידו של ראש עיר זה לעשות את הטוב. עכשיו, מה זה לעשות את הטוב בדמוקרטיה? זה לעשות את הטוב שרוב בני האדם יחשבו שהוא עושה טוב. זה בעצם להיות ראש עיר. והנקודה שהבעיה, אם שואלים אותי מה אני עושה, אני אומר, אני משתמש בארבע מילים. שתיים מהן מופיעות בפמפלט שלי מתקופת הבחירות לפני 15 שנה, והיה כתוב עליה מעיר מוזנחת לעיר פורחת. והשני, יותר חשוב, מעיר ננטשת לעיר נדרשת. ותל אביב הייתה עיר ננטשת. כשאני באתי הנה, מספר התושבים היה יותר קטן, ב-50, ב-30 וכמה אלף, פחות ממה שהיה בתל אביב ב-1961. וכדי שנבין ונראה את זה, אז בואו נראה כמה אמיתות לגבי הדברים האלה. תל אביב הייתה 1961, 386 אלף תושבים. כשאני נכנסתי לתל אביב היא הייתה 350 אלף. זאת אומרת, השתנתה המגמה, והעיר פתאום, כולם רוצים לחיות בתל אביב. אבל לא רק שכולם רוצים לחיות בתל אביב, וכתוצאה מזה, יש לנו בעיה אחרת, בכלכלה קוראים לזה ההיצע והביקוש, והמחירים קופצים למעלה. דרך אגב, אני תמיד צוחק ככה, בארצות הברית, במקומות אחרים, בארץ אסור לצחוק על זה. למה אסור לצחוק על זה? כי אצלנו יש היום המון פוליטיקלי קורקט סביב המון נושאים. אבל בעולם הגדול, כשמחירי הנדלן, העיר, המקום היחידי בעולם שבו ראש העיר נחשב גרוע כשמחירי הנדלן עולים, זה בישראל. בעולם הגדול מבינים שכשמחירי הנדלן עולים, אז ראש העיר הוא כנראה בסדר. ואני תמיד, כשאני משתמש בזה באנגלית, אני אומר להם, when your mayor is lousy. אז, אבל הדבר היותר חשוב בכל הסיפור הזה, זה שבניגוד לכל הדיבורים על בריחה של צעירים, מספר הצעירים בגילאי 18 עד 35 הוכפל ב-15 שנים האחרונים, ב-14 השנים האחרונות. ולראיה, אני קלטתי לכיתה א' השנה 700 ילדים יותר לכיתה א' מאשר בשנה הקודמת לה. זאת אומרת, אנשים קושרים את גולם עם העיר הזאת, ואיכות חיים נחשבת סוף סוף לחיות בעיר. עכשיו, למה אני שמח על זה? כי שוב, ברמות הניהול, רבותיי, העתיד של העולם תלוי באיכות חיים שצופק לבני אדם בכלל בערים. בעיר מחיר מטר ביוב יותר זול פר קפיטה. בעיר מטר מים יותר זול פר קפיטה. בעיר מטר כביש יותר זול פר קפיטה. בעיר הנגישות למוסדות השונים היא אפשרית, בעוד שמבחוץ היא בלתי אפשרית. ולכן, בעידן הזה של המאה ה-21, שהדבר ההיסטורי שקרה בה, זה שיותר מ-50% מהאנשים שחיים על פני הגלובוס, חיים בערים ולא במה שקוראים rural areas, כל העולם הפנימו שאיכות חיים היא בערים, ובערים זה אומר להצטופף. בערים זה אומר להצטופף. ולהצטופף זה גם אומר, דרך אגב, לבנות לגובה ועוד כמה דברים שנובעים מהדבר הזה, למרות אי נעימות כזאת ואחרת של כל מיני גורמים שבשבילם הם רוצים לחיות ב... מכל מקום. הדבר הזה הוא הדבר החשוב וההישג הכי גדול לצורך העניין שלי שאני מרגיש. זאת אומרת, אתה עושה דברים שבגללם א', אנשים רוצים לחיות בעיר, וב', מי רוצה לחיות בעיר? אלה שרוצים לקשור את גורלם בעיר. וזה הצעירים. וזה דרך אגב לעומת אגדות של מה היה מצב הצעירים לפני 20 שנה או 30 שנה בעיר תל אביב יפו. רק בשנות ה-90 עלה מספר הצעירים בתל אביב על מספר על הממוצע הארצי, וטיפס דרמטי בעשור האחרון, כפי שאתם רואים כאן. אם יש נושא דרמטי שלי כמנהל
כראש עיר זה יפו. כשנכנסתי לתפקידי לקחתי את יפו ואמרתי, רבותיי, יפו בשבילי, אני רוצה למחוק את המקף בין תל אביב ליפו. למה? מהרבה סיבות, גם כי האוכלוסייה אחת העניות, אם לא הענייה ביותר, חיה ביפו, יהודים וערבים. ב', יש בה גם ערבים, והנושא של קיפוח של ערבים במדינת ישראל הוא עובדה שאי אפשר להתעלם ממנה. 3, הזנחה של הרבה מאוד שנים, אם מכוונת ואם לא מכוונת, של יפו, גרמה לכך שיפו פיגרה אחרי העיר תל אביב יפו בצורה דרמטית. אחרי העיר תל אביב. ובאמת בשנים האחרונות השקענו ביפו הרבה מאוד כסף, אבל בצורה, מה שאני קורא, הוליסטית. לא רק בשיפוץ בתים. שיפוץ בתים, שיקום שכונות, זה היה דבר נורא נחמד, אבל מזה לא משנים מציאות. משנים מציאות שאתה מטפל בחינוך, ואתה מטפל ברווחה, ואתה מטפל בתשתיות, ואתה מטפל בפארקים ובאלף ואחד דברים אחרים, ביחד, כדי ליצור מציאות שבה המציאות כולה תשתנה. דרך אגב, לא יעזור שום דבר. כשאתה מייצר שינוי אמיתי, גדול וחריף, אתה גם מייצר את המציאות שבה אנשים באים ואומרים, מכל מיני סיבות, את אותו דבר שלפעמים משתמשים בו, כמו למשל, עשינו את פארק המדרון, פארק ענק של הר הזבל הגדול, באים חלק מהערבים ואומרים, אתה עושה פארק כדי להעלות מחירי הקרקע, כדי לייצר ג'נטריפיקציה של הערבים מהאזור. כל מיני דברים כאלה שקורים, ואתה צריך תמיד לדעת שאתה מתמודד עם בעיות שהן לא מובנות מאליהן. אבל בנינו בתי ספר גם לערבים וגם ליהודים, גני ילדים מגיל הרך ביפו עוד הרבה לפני שחוקקו את החוקים, שוק הפשפשים, נמל יפו, מה שתרצו בכל ההיבטים האלה. וסתם ככה, אני מראה את הדוגמאות, זה מה שהיה בית החולים. אתם מכירים את הסיפור של בית החולים? 1970, אייזנברג תורם בית חולים למדינת ישראל, מקימים את השלד. בשלב השלד מתברר ש-500 מטר משם יש בית חולים שקוראים לו וולסטון ולא צריך בית חולים. אז מאז עמד השלד, והיה מאורת סמים וזונות וכל מיני דברים, עמד השלד הזה. נמל יפו היה במלוא עליבותו, וזה היה הזבל ששם זרקו את כל פסולת הבנייה, הפך להיות פארק מאוד מאוד יפה, הכל הלך למחזור. כאן עומד המכללה האקדמית תל אביב יפו, ונמל יפו המשוקם והמשופט שעדיין בתהליך, אבל בתהליך מאוד מאוד מתקדם. לגבי העתיד אני אומר שלושה דברים. יש שני דברים דרמטיים שיקבעו את עתיד המטרופולין הזה. הראשון ולפני הכל, וכבר עלה כאן תוך כדי השיחה, זה תחבורה ציבורית. היעדרה של מערכת תחבורה ציבורית יעילה במטרופולין גוש דן הוא המעכב הכי גדול של הכלכלה בגוש דן או של מדינת ישראל, ומעכב כלכלית את מדינת ישראל. רבותיי, זה לא יעזור שום דבר. מי שנוסע שעה, שעה וחצי לעבודה, פריון העבודה שלו יורד. מי שמגיע הביתה אחרי שעה, שעה וחצי נסיעה, הוא הורה פחות טוב מאשר מי שנסע חצי שעה. ובעניין הזה מדינת ישראל מפגרת. כל ההכרעות בנושא הזה נמצאות אך ורק בידי מדינת ישראל. דרך אגב, כשמדברים איתי, אני אומר לשר התחבורה, אני אומר לו, תראה, אם לא תקימו רשות תחבורה מטרופולינית, ויש הצעת חוק כרגע שאולי תעלה בכנסת הבאה להקמת רשות תחבורה מטרופולינית, אין לכם עתיד. הוא צוחק עליי ומדבר עליי זה כל שרי התחבורה. דרך אגב, בתקופת 14 השנים שלי, שר התחבורה הזה הוא ה-11 או ה-12, ושלא תבינו את זה לא נכון. אני אומר לו, תראה, בזמן שאתה מדבר כל כך הרבה שנים, אני כבר עשיתי רכבת תחתית, כי אנחנו עשינו מנהרה מפתח תקווה עד ראשון לציון, וחפרנו אותה מתחת לקרקע, ואתם אפילו לא יודעים. והפקענו, ושילמנו, ועברנו מתחת ליישובים, ועשינו את הכל. רק מה? היא מובילה ביוב, ולא תחבורה. אבל זה צינור, זה 3 מטר צינור, עשינו את כל העבודה. זה פרויקט של מיליארדים, זה לא דבר קל. כי אנחנו יודעים לעבוד. תן לנו את האחריות, תן לנו את הסמכות. לא את האחריות, כי את האחריות רואים אחראים תמיד. זה מה שנקרא, אני accountable for everything. Doesn't matter what authority I have. כך ש...
בכל מקרה, זאת בעיית היסוד. אז אומרים לי שמדינת ישראל, אחרי 10 שנים שחזרה לנקודת האפס, הפקיעה, ועכשיו חברה הממשלתית הזאת התחילה, ואני מאוד מקווה שבעוד, אם זה בעוד 8 שנים זה יפה שיהיה לנו את הקו הראשון, אני מאוד מקווה שהדבר הזה יקרה. מה? אני לא... אני לא חושב שיש טעם לדבר על נאסא. זה בסך הכל להקים בטא סייט קטן של טכנולוגיה שהוצאה על ידי נאסא, שמדברת על קרון שנוסע על מוט או כבל או על עמודים, שהבן אדם נכנס בפנים, מכניס את הנוצליק של, של היד, והדבר הזה רץ על פני הדבר הזה עם שדה מגנטי, העלות היא מאוד נמוכה יחסית לרכבת, וזה מביא אותו למחוז חפצו. ובסך הכל הדבר הזה, זה טכנולוגיה מאוד מיוחדת של יצירת, אתם חושבים שאני מבין בטכנולוגיה? יצירת שדה מגנטי שמונע חיכוך וכתוצאה מזה מייעל את הריצה של... לא מבין. אז אנחנו רוצים להקים בטא סייט כזה ממקום למקום כדי לבחון את ההיתכנות. ואני לא אוהב לדבר על היתכנויות. אני אוהב לגזור סרטים. רגע, נגיע לשאלות, נגיע. אני מיד מסיים, אני כבר מסיים. אז זה דבר אחד, זה תחבורה. והדבר השני זה מה שאני קורא העצמת השלטון המקומי. כל העולם המערבי עשה את זה כבר והבין שצריך להעצים, לתת לשלטון המקומי את הסמכות כדי לנהל, כי הוא יודע לנהל ומבין מה צריך האזרח, כי הוא עומד גם במגע עם האזרח. ובמקביל צריך לעשות גם מה שנקרא איחוד רשויות מקומיות. בשני הדברים האלה, אני לא אופטימי. אני לא אופטימי בגלל פוליטיקה. אני אפילו הצעתי לשר הפנים, תציע הצעת חוק שמאחדת רשויות מקומיות, ושהחוק יחול רק בעוד 15 שנה, כדי שאף ראש עיר לא ירגיש מאוים שלוקחים לו את הפרנסה. כי גם בעוד 15 שנה, לחשוב לטווח החוק זה חשוב. אבל אי אפשר להמשיך לנהל במציאות כזאת שבה יש כל כך הרבה רשויות קטנות שכל אחד שם למקל השני ולא ייכנס לעניין. והעניין הוא לא בעניין של כמות הסגנים וכמות הזה, בסופו של דבר צריך את אותה כמות מורים ואת אותה כמות מנקים. הבעיה היא בתחום בשני תחומים מרכזיים. אחד, בתחום התכנון האורבני, כדי שרחוב יתחבר לרחוב וצנרת מים תתקבל לצנרת מים וצנרת ביוב תתחבר לצנרת ביוב. תיקחו למשל דוגמה, אני תמיד אומר, רחוב ז'בוטינסקי בתל אביב הולך עד דרך נמיר, בדרך נמיר הוא עובר לרמת גן ושם הוא נתקע. אבל בעצם הוא היה צריך לרוץ עד כביש גאה. למה הוא לא רץ? כי זאת הייתה רשות מקומית אחרת. ושני כבישים, גאלון ומשה דיין, הולכים מדרום לצפון, לאן הם מגיעים? בדרך השלום, או איך קוראים לזה, פונים שמאלה. למה? כי שם זה גבעתיים. וככה זה לאורך כל הדרך. וגם הריצה או הבזבוז המשווע סביב משאבים, החל מאולמי תרבות ואצטדיוני כדורגל לכל שכונה בדרגת רמת הר יוסף, זה בזבוז אדיר. אבל לא אאריך בעניין הזה. ופה אנחנו מגיעים בעצם לדבר הכי חשוב של העיר תל אביב יפו. וזה בכלל לא כבישים ולא הכלכלה ולא זה, אלא דבר אחר לגמרי. וזה ערכים. ערכים, ערכים, ערכים. מדינת ישראל נמצאת עדיין במאבק בלתי רגיל, ואתם יודעים וערנים לזה ורואים את זה, וזה נמצא היום ביום-יום שלנו, בחיי הפוליטיקה שלנו. אנחנו עדיין נמצאים במאבק אמיתי, חריף וקשה, על זהותה של מדינת ישראל. האם תהיה מדינת ישראל ההרצליאנית, מודרנית, דמוקרטית, פלורליסטית, סובלנית, מכבד את כל אדם, כל אחד יוכל לקיים את חייו כפי הבנתו, וגם עיר בינלאומית, או מדינה בינלאומית, ולא עם לבדה נשכון. עכשיו, זה לא מובן מאליו. זה לא יקרה סתם אם אנחנו לא נלחם על זה. ולדעבוני, גם ברמה הפוליטית, אנחנו לא מספיק נלחמים על זה, ואנחנו לטובת השלום או המלחמה מבטרים על הערכים הבסיסיים של המדינה. אבל על זה אני לא באתי להרצות פה עכשיו. אבל במציאות הזאת לעיר תל אביב יפו יש משמעות ממדרגה ראשונה, ואני מרגיש כראש עירייה שאני נושא על גבי את העניין.
ולא סתם העיר הזאת, אני לא מדבר סתם סיסמאות, כל דבר זה משימה, mission to do. מפני ש6.5% לתרבות ואומנות זה אמירה, זה לסטייטמנט, וזה להחזיק תרבות ואומנות כשהמדינה לא עושה את זה. ולהגיע למציאות שבה הקהילה הגאה מרגישה בעיר תל אביב כקהילה חופשית, זה לא קרה מעצמו. ולהקים את המרכז לסיוע של העובדים זרים לא קרה מעצמו, ולא סתם יש פה, יש פה רב אחד, כי העיר תל אביב יפו הייתה חלוצה לבוא ולהגיד, איך שהיא תאפשר מבחינה משפטית, לא להגיד, מספיק, תהיה רק רב אחד, זאת הייתה מלחמה פוליטית לא פשוטה, לא צריכים גם אשכנזי וגם ספרדי, מספיק אחד. יש היום יישובים קטנים מאיתנו, עשירית, פחות מעשירית מאיתנו, יש להם שני רבנים. שילמה. ואלה ואחד דברים בתחום החינוך והתרבות, הלאה, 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 הלאה. מה זה חמדה? מרכז לחינוך מדעי בעיר תל אביב יפו, שבו לומדים צעירי תל אביב בתיכון, לומדים פיזיקה וכימיה וקומפיוטיישן סיינס, ואחר כך כולם הולכים ל-8200. זאת השקעה לטובת העתיד. מה שלא נעשה היום, לא יהיה לנו פרופסורים למדע, לכימיה או לפיזיקה או לזה שיקבלו פרס נובל בעוד 30 שנה, אם לא נשקיע היום. זה לא בא מעצמו. הלאה, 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 הלאה. כן, וכאן יש עוד דבר אחד שעליו אנחנו עובדים היום, והוא, אני קורא לזה, אנחנו, זה שם מאוד אמביציוזי, צריך להיות מאוד ענב שאתה עוסק בו, אבל יש לו משמעות עצומה גם למדינת ישראל בהיבט הכללי היום הערכי. מסתבר שהיום בעולם הגדול קל יותר לשווק את תל אביב מאשר לשווק את ישראל. והעניין הזה של לפתח את תל אביב כעיר, מה שקוראים גלובל סיטי, עיר שהמשמעות שלה בהיבט הבינלאומי הוא יותר מאשר סך הכל חלקיה, מה שנקרא, הוא דבר מאוד משמעותי. ואנחנו עושים את הכל כדי שהדבר הזה יקרה, ולשמחתי גם זוכרים להכרה בעולם. ולא סתם, אתם רואים ככה טיפין טיפין, שם מזכיר ה-National Geographic שאנחנו אחת מ-10 ערי החוף היפות, ושם ה-New York Times מזכיר שאנחנו the coolest city of the Mediterranean, ושם אנחנו אחד משלוש האטרקציות ל-2011 לתיירות על ידי ה-Lonely Planet, ויש עכשיו תחרות לאחת מ-25 הערים הכי יצירתיות בעולם על ידי ה-Wall Street Journal, ואנחנו כנראה נהיה שם אי שם בין החמש הראשונות. ההכרה הולכת וגדלה, ואת הדבר הזה אנחנו רוצים להעצים, ואם הייתם רוצים, אני שם לכם כאן אמביציה, שהיא אמביציה אמיתית. אנחנו רוצים להיות הסיליקון ולי של של מה שנקרא כל אלה שנמצאים מחוץ לארצות הברית. ולא סתם אנחנו משקיעים המון בתחום הסטארט-אפים היום, ואני גם מסתובב בעולם סביב העניין הזה של פיתוח הסטארט-אפים, ויש לנו, פתחנו את הספרייה, אם אתם לא יודעים מה זה, אני מאוד ממליץ לכל אחד לבקר, שבו כל סטארט-אפיסט מתחיל יכול לקבל שולחן וקפה חינם ווי-פיי חינם, וכל הנושא של ווי-פיי במרחב הציבורי זה חלק מהעניין. ואנחנו עובדים עם הממשלה עכשיו איך לייצר מה שנקרא working visa עבור סטארט-אפיסטים שרוצים להגיע הנה, ואנחנו רוצים להכפיל את מספר הסטודנטים הזרים שלומדים כאן בישראל, גם חלק מזה עם אוניברסיטת תל אביב, על הפרויקט הזה. ובעניין הזה אנחנו מייצגים את כל המטרופולין ולאו דווקא את תל אביב, ואנחנו עובדים עם כל המוסדות, גם מהרצליה וגם עם בר אילן וגם עם מכון ויצמן, עם כולם פה בתוך מה שאני קורא לזה גוש דן המורחב, כדי להביא יותר סטודנטים זרים למדינת ישראל, כחלק מהסיפור הזה שנקרא עיר גלובלית. ובסוף, להגיד לכם שלנהל עיר כזאת זה לצורך העניין אולי אחד הדברים הכי קשים, בגלל דבר מובנה. העיר תל אביב היא הדבר האחרון חוץ מאשר ממוצע. העיר תל אביב יפו זה לא רעננה. פה יש את אחוז המשפחות החד-הוריות הכי גדול בארץ. יש פה את הכי הרבה צעירים והכי הרבה מבוגרים. יש פה את הכי עשירים ואת הכי עניים. יש פה גם את הערבים, גם את העובדים הזרים, גם לגליים וגם לא לגליים. ובקיצור, יש מתח מתמיד כל הזמן בין כל הקצוות, בין כל סוגי האוכלוסייה, כולל בין המסעדה
בתחתית הבית לבין מי שגר מעליה. זאת אומרת, בעיר הזאת בעצם יש מתח טבעי כל הזמן, ואם לא נדאג לוודא שהעיר הזאת באמת תהיה, נקרא לזה, מסבירת פנים, אז החיים פה יהיו קשים מאוד. לשמחתי המציאות היא אחרת, והדברים קורים בכיוון הנכון. אחד הדברים המאוד חשובים לעתיד שעליו אנחנו עובדים, זה בכל הנושא של חדשנות, ולא סתם דיברתי על הסטארט-אפ, ולא סתם העלו כאן את העניין של הסקייליין הזה, והתקשוב בבתי הספר, ואלה ואחד דברים שאנחנו מופיעים כחלוצים בחזית. מרגע זה נשאל שאלות, אני רק מבקש את אלה שישאלו, אם אפשר לדבר מאוד בקול רם, כי אני לא שומע, ובית, שאחרים ישמרו על השקט כדי שאני אשמע מה שהם שואלים. אז רגע, לאט לאט, אתה היית הראשון, בבקשה, אחר כך אתה תהיה השני, ובינתיים להוריד את הידיים. כן. אני אענה לך את זה ברוחב לב. אחד, אני לא יכול. ובזה נסתור, יש 10 סיבות למה אני לא קונה מרצדס. הסיבה הראשונה היא שאין לי כסף. 9 אחרות לא חשובות. אז אני לא יכול. אבל מאחר ושאלת, ואני לא יכול לסיים את השאלה רק בלא יכול, אז אני אגיד לך, תראה. אני יש לי בעיה, במיוחד שיושבים אנשים מבוגרים, לא ילדים, ופה יושבים אנשים, גם כשהם צעירים הם כבר מבוגרים. רבותיי, אתם הכרעתם שמדינת ישראל תהיה מדינה של שוק חופשי. אתם הכרעתם. אתם אמרתם, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו בוחרים את ביבי, אנחנו בוחרים את משנתו, וכנסת ישראל מחוקקת חוקים שבמדינת ישראל יש שוק חופשי. עכשיו, במדינה שבה יש שוק חופשי, אי אפשר במצוקה לבוא אליי שאני אהיה רגולטור. כי אם אתה רוצה שאני אהיה רגולטור, המשמעות היא שאתה לא רוצה שוק חופשי. רגע, רגע, רגע. מה שאני חושב לא חשוב. מה שאני חושב כרגע לא חשוב. אני מנסה לתאר מציאות. אי אפשר לבוא ולהגיד שאני בעד שוק חופשי באופן קיצוני, ואחר כך כשהשוק החופשי תופך על פנינו, אנחנו מבקשים שאני, יותר מזה, כשבאים אלה אנשים מאוד צעירים, אני חלקם שואל, תגיד, להורים שלכם יש דירה? אומרים לי, כן, הם מזכירים אותה? כן, אתם מוכנים שאני אגביל אותם? זה לא. זאת אומרת, אתה רוצה שאני אפגע בזכויות הקניין של בני אדם. אז אם אתה רוצה משהו אחר, אם אתה רוצה משהו אחר, אתה צריך להחליט בכנסת. אנחנו צריכים להחליט שאנחנו רוצים להיות כמו שוודיה ונורווגיה וגרמניה ואוסטריה, שזה מה שאנחנו רוצים. עכשיו, אם אתה חושב שראש עיריית תל אביב יפו על 51 הקילומטר מרובעים שלו יכול להשפיע על מחירי הדיור, הוא לא. אין דרך להשפיע שבתל אביב יהיה מחיר דיור זול ובגבעתיים יקר. אין דבר כזה. ולכן, דיור בר השגה או דיור סוציאלי הוא עניין של המדינה כולה. יותר מזה, אפילו המושג דיור בר השגה, ופה אני נכנס כבר למושגים, כי זה לא שנת בחירות, אז אני יכול לדבר. תראה, מה זה דיור בר השגה? אני לא מדבר על דיור סוציאלי. דיור בר השגה זה דבר נכון רק לערים גדולות. מה זה עיר גדולה? עיר גדולה זה לונדון. לונדון, כשעלו מחירי הדיור, בא הציבור בלונדון ובא ואומר, או השלטון בלונדון בא ואומר, כדי לקיים חברה או עיר, אי אפשר לקיים בלי מה שקוראים מעמד הביניים שמשרת אותה. מה זה מעמד הביניים שמשרת אותה? כדי לעשות סדר בדברים, זה המורה, האחות והשוטר. בלי שלושת הגורמים האלה אי אפשר לקיים עיר. לכן, אנחנו נייצר מציאות שאנחנו נסבסד את הרב, את הלבל הזה של החברה שמשרת אותי. אבל כפי שאמרתי לך קודם, לונדון זה 60 פעם תל אביב. בן אדם שגר בחולון יכול לעבוד בתל אביב בקלות, זו אותה עיר. בן אדם שגר בגבעתיים בוודאי שגר באותה עיר. בן אדם שגר ברמת גן זו אותה עיר. עכשיו,
אם נוסיף לעניין את הדבר, שאם הייתה מערכת תחבורה ציבורית, אז בן אדם היה יכול להגיע מרעננה ב-10 דקות לתל אביב, ומחדרה ב-20 דקות, גם כל הנושא הזה של מחירי הדיור היה משתתח. זה חלק מהעניין. זאת אומרת, היכולת של ראש עיריית תל אביב יפו להשפיע באופן מעשי על מחירי הדיור, היא לא גבוהה. עכשיו, מה כן ראש עירייה עושה? הוא עושה בשוליים. הוא משקיע כדי לייצר מציאות שבה סטודנטים היום מקבלים אצלו מלגות, אם הם גרים בשכונות מסוימות בעיר תל אביב יפו, מלגה מלאה לשכר דירה. הוא בונה כמה פרויקטים של דיור בר השגה, וזה היחידי בארץ. אף אחד לא עושה את זה חוץ מאשר תל אביב. אנחנו משקיעים השנה 10% מתקציב הפיתוח של עיריית תל אביב בבניית 50 דירות להשכרה בעתיד. אתה מבין את ה... כן, שם היה ביקש. השאלה היא נהדרת, אבל זה כמו שאני אשאל אותך, לא, אני לא אשאל, לא, אני אגיד לך, זה פשוט נורא. הדבר לא בידי, אין לי שום דרך. אני אמרתי לשר התחבורה ואמרתי לכל מי שעסק בעניין, אין סיבה היום לסגור את שדה דוב. רגע, תקשיב רגע, אין סיבה לסגור את שדה דוב היום. אני לא בטוח שיש סיבה לסגור את שדה דוב בכלל. בערים בגודלה של תל אביב, בערים בעולם, יש גם שדות קטנים בתוך העיר, כולל אלה שחולפים מעל הגגות שלהם. אין היום, היום יש שדות, וזה חשוב מאוד, וכל זמן שיש כ-800,000 איש שטסים מאילת לתל אביב, זה מאוד חשוב להחזיק את שדה דוב. הסיבה מדוע סוגרים את שדה דוב איננה קשורה בכלל להתפתחות התעופה בארץ. היא קשורה רק לדבר אחד, לבעיית קרקעות, בעלות על קרקעות ובעיות של המדינה שקשה לה לעמוד מול בעלי הקרקעות ולהגיד להם תמתינו עוד 50 שנה. והמדינה עשתה את הטעות, כי הבעלים של הקרקע עשתה את הטעות, והיא נכנעה דרך ההסכמים האלה עם פרקליטים ועניינים וסיפורים, והיא כבר כיום כנראה לא יכולה לסגת. אני אומר לך, אני לא יכול להגיד להם אל תפנו את שדה דוב, כי אני לא אחראי על צה"ל ואני לא אחראי על רשות שדות התעופה במדינה, וברגע שהם יחליטו לסגור, הם יסגרו. אני את שלי אמרתי להם 1,000 פעמים, תשאירו את שדה דוב. דרך אגב, אפשר היה להשאיר את שדה דוב ולהזיז את כל החלק המזרחי שלו אל מערבה שם באזור החניון, ולהעביר את אבן וירול באופן ישיר כלפי צפון, ועל ידי זה לפנות עוד הרבה מאוד קרקרות חוץ מאשר השדה עצמו בכל אזור הגוש הגדול. אבל אין עם הרבה מי לדבר, רמת התכנון במדינת ישראל לדעבוני היא לא משופרת. אבל אני מסכים איתך, כן, צעיר, אחד מהצעירים. הוא גם צעיר וגם בוגר האוניברסיטה הזאת, אני אחזור על כל השאלות למי שלא שמע. אבל אבל אני אומר שבעצם בתקופת החגים אנחנו רואים שכן מגיעים אנשים למקומות האלה,
התשובה היא כן. כן. אוקיי. ראש העיר, אקס אופיציו. אין לו ברירה, הוא יושב ראש הוועדה המקומית. נכון. דרך אגב, הוועדה המקומית במליאת מועצת העיר, יש ועדת המשנה לתכנון ובנייה. יש ועדת המשנה לתכנון ובנייה, ושם יש מישהו מטעמי שהוא יושב ראש ועדת המשנה. אני יושב ראש ועדת התכנון והבנייה, ואתה צודק. עד כאן, לא עוד מה שאמרת. כן, רק על זה, בינתיים. רק על זה. השאלה אם ראש העיר, כן יש אתה בוגר הפקולטה לכלכלה? מה? חשבונאות. חשבונאות? כי אני ממש נפעם מהשאלה שלך, אבל אני אומר את זה, לא, זה, תראה. אי אפשר לחבר גזר לאפרסק. זה שני דברים שונים. ואתה לדבוני מערבב. אין שום קשר. אנחנו חיים במציאות שבה, כשמגיע בן אדם ורוצה לבנות לו דירה, הוא לוקח קבלן, הקבלן קונה קרקע, והוא בונה דירות. עכשיו, באמצעי... לא בונה אתה עכשיו אמרת דבר שמרבית האנשים יודעים, ואני בוודאי. נכון? אז בשביל מה אמרת? אין לי. אוקיי. על פי הטבע מותר לבנות פה בניין. ועכשיו, מי שקנה את השטח, בונה עליו בניין. ועל פי הטאבה, ככל שיש מגדלים יותר גבוהים, כך יש יותר דירות. עכשיו יש עניין אחר של גודל הדירות. הדבר השלישי הוא זכות הקניין. האם מותר לבן אדם שגר בחוץ לארץ לקנות דירה בארץ ישראל ולהחזיק אותה עבורו כדי שהוא יבוא בקיץ לגור בה? זאת שאלה שמותר לו. אז אם מותר לו, מותר לו לזכור קבלן, ל-30 צרפתים מותר לזכור קבלן, להסתכל בטאבה איפה יש מגדל, איפה יש מקום שמותר להם לבנות, ולבנות. עכשיו יותר מזה אני אגיד לך. תראה, אחד הדברים שאנשים מדברים אבל שוכחים, אם אנחנו הולכים להצטופף במקום שפעם היה דיונה, והיום הוא עיר, המשמעות היא שא', על הקרקע הזאת צריכים כולנו להסתדר. כשקונים יותר מכוניות, יהיה יותר פקקים. כשנבנה, צריך לבנות לגובה. עכשיו, אם לא נבנה לגובה, אז כל אחד מהאנשים האלה ייקח דונם פרדס בשרון ויבנה לו וילה על דונם פרדס בשרון, וכל מדינת ישראל תהיה סלמת בטון ומלט. לכן צריך לבנות יותר גבוה. עכשיו, עשיר שבונה דירה לא לוקח הדירה מעני. למרות הכל, הוא לא לוקח. כי גם דירות קטנות צריך לשלם עליהן, ובמדינת ישראל, לדאבוני, מדינת ישראל שהיא הבעלים על הקרקע, לא נותנת אדמה בחינם, ולא נותנת אדמה מוזלת. שוב, מהסיבות שלה. אז אנחנו בשוליים, עיריית תל אביב יפו, עכשיו הולכים להקים פרויקט לזוגות צעירים ביפו, אנחנו מפקירים איזה דונם ועושים בו זה. לקחנו עכשיו, נתנו מגרש לדיור בר השגה בגני שפירה, לקחנו מהמעט שיש לנו אדמה, והקמנו פרויקט אחד של דיור בר השגה. אבל זה מספרים מאוד מאוד קטנים. בגדול, בטאבה, בתל אביב, תל אביב עצמה, אחוז הדירות הקטנות בתל אביב הוא מהגבוהים בארץ. ודירה קטנה בדרך כלל יותר זולה מאשר דירה גדולה, אבל אנחנו במרכז, אז דברים יקרים. ולכן אין במספר, גם אם אני הייתי, אני יכול להגיד לך את זה, למה אמרתי את זה קודם? נניח שמחר בבוקר, עיריית תל אביב יפו, מקבלת עכשיו איזשהו שטח גדול ובונה מהר תוך שנתיים 10,000 יחידות דיור. אני אומר לך, לא ישפיע על מחירי הדיור בתל אביב שום דבר. למה? אין שוק דירות תל אביבי. אם הדירה פה, את הדירה פה קונה מישהו מרעננה ומישהו מבאר שבע ומישהו מזה. דרך אגב, מאיפה אתה בארץ? מבאר יעקב. אבל אתה פה. זאת אומרת, אתה משתתף בתהליך של לעלות פה את שכר הדירה. אם היית קונה דירה בבאר יעקב, מחירי הדירות פה לא היו עולים. אבל זה אמיתי, לא, אני מנסה להסביר את הדברים בצורה הכי פשוטה בעולם. מי זה תל אביבי? תל אביבי זה מי שגר בתל אביב, לא מי שנולד בתל אביב. מי שגר בתל אביב, רשומה כתובתו, גר בתל אביב, הוא תל אביבי. ולכן,
באמצעות ועדת בניין ערים אנחנו לא יכולים להשפיע, אלא, דרך אגב, אלא אם מדינת ישראל תחוקק סוף סוף את החוק שיגדיר מה זה דירה בר השגה, דבר שעדיין לא נעשה. ודבר שני, שמדינת ישראל תשווק מספיק קרקעות כדי שמחירי הדיור ירדו, כי ההיצע יעלה. זה הדרך היחידה. ובתוכניות עתידות הכנסנו הרבה מאוד דיור, גם דיור קטן ודיור בר השגה, בהנחה שעד אז גם יחוקקו את החוק המתאים. אבל אין קשר לעובדה שאני אישית נניח קונה לעצמי דירה גדולה. מה אני משפיע על מוישה או על דוד? זה לא שמישהו אחר היה בונה דירה קטנה. כי מי שרוצה לבנות דירה קטנה יכול לבנות דירה קטנה גם היום, על פי הטאבה. אבל אני מאשר גם וגם, לפי הצורך. אם יבוא אל היזם מחר ויבקש מגדל של 60 דירות קטנות, הוא יקבל. אני לא אוסר עליו. אבל אצלנו כן מאשרים. אבל אצלנו כן מאשרים, כי אנחנו לא באר יעקב. כי בבאר יעקב עושים בדיוק את הדבר הזה, שמישהו... תן לי רגע. אבל אני לא עוסק בארץ, אתה דיברת איתי עליי. בוא ניתן לאחרים לשאול. כן, גברת. את יכולה להרים קצת את הקול? כן. תראי, מה שמך? את מוכנה לבוא איתי לסיור בבית הספר ולהראות לי את הבריכה? כן? מאחר ואני, סליחה, לא, אני לא אתבקח איתך. אבל על דברים שאינם קיימים, אבל דברים שלא קיימים אני לא יודע לדבר. אין בבית הספר הזה בריכה. אני לא צריך אותך בשביל לדעת שאין בריכה. אז רגע, אז זה מתחיל מהעובדה. לא, עכשיו אני עונה. עד שתשלח טענת יפה, רק שאין שם בריחה. תראי, כשאני בונה את הקאמרי, אני בונה את הקאמרי בסטנדרט אחר מאשר את הקאמרי הישן. אז יש לי קאמרי חדש, שהוא בסטנדרט אחר לגמרי מאשר הקאמרי הישן, ולקאמרי הישן הכנסנו את בית לסין. יום אחד גם העיר בית לסין השתפץ. אני בונה בית ספר חדש, לדורות הבאים, אני בונה אותו בסטנדרט גבוה ביותר שאני יודע לדורות הבאים. רגע אחד. אני בניתי ואני מזמין אותך לבית ספר חדש ביפו, לערבים ביפו. הוא בנוי בסטנדרט של בית הספר הזה, כי הוא בית ספר חדש. ויחד עם זה, אני משפץ בתי ספר כמיטב יכולתי. מצב בתי הספר בעיר תל אביב יפו הוא מהטובים בארץ. ומי הטובים בארץ, גם במצב התשתיתי, גם במצב הציוד המחשובי, ויש לנו פרויקט תקשוב היום בכל בתי הספר בעיר. את לא יכולה לעשות לי ככה עם הראש כל הזמן, כי אם את לולה ואני אפסיק לענות לך. אז לא, את שאלת שאלה. מי זה אצלנו בבית הספר? מה זה מאיפה במהר לכביש? נכון, העירייה לא השקיעה אולם ספורט מהמשובחים בארץ, רק לאחרונה בבית ספר אליאנס. היא לא השקיעה. מה לעשות? שלא לדבר על זה שהוא לא בית ספר עירוני, אבל זה סיפור אחר. אם הוא רוצה להיות עירוני, שיבוא להיות עירוני. אבל הוא לא... בסדר, מה את רוצה ממני? אז תפסיקי. עיריית תל אביב יפו מחזיקה את מערכת החינוך שלה ברמה גבוהה מאוד. עיריית תל אביב יפו הישגיה
בכל התחומים, בתחום החינוך, בתקופה שאני ראש עיר, עלו בצורה דרמטית. עלו בצורה דרמטית. זאת אומרת, ההישגים בבגרות, הירידה בהנשרה, הזמן שבה הקביעות של בתי ספר בבית ספר בו הם לומדים, כמות התעודות הבגרות המשמעותיות של 5 יחידות פיזיקה וזה וזה וזה, איכות הציוד והתקשוב והמחשוב בבתי הספר, לא דומה למה שהיה. ולכן, אני לא חושב שאפשר לבוא, אני לוקח על עצמי את העוול שאני בונה בתי ספר חדשים, state of the art. זהו. תודה. תודה. על מה לא עניתי? על תהליך הרישוי. עכשיו, על זה עתי פחות... טוב, אז בוא אני אענה לך את זה ככה. אז בוא אני אענה לך ככה. 3 דברים. אחד, תהליך הרישוי בתל אביב הוא יותר מסובך במקומות אחרים בגלל בעיות תכנוניות בעבר לגבי מה שקוראים שכבות טאבה למיניהם וכל מיני דברים היסטוריים. 1. 2, בגלל העובדה שאנחנו יותר בפוקוס מאשר במקומות אחרים, כל הזמן יושבים עלינו מה אנחנו נותנים למשה, מה אנחנו נותנים לדוד, כאן יושבת כל התקשורת, מחפשים אותנו, אנחנו צריכים להיות פרפקט. 1. 2, היה לנו כשל במערכת הרישוי של העיר תל אביב יפו לאורך שנים. אנחנו היום נמצאים בתהליך של מהפכה, בכל תהליך הרישוי, כבר עכשיו מרגישים אותו, אני לא יודע עד כמה את בתוך העניין, כבר היום מרגישים אותו, בעוד שנה תראי מערכת רישוי ברמה אחרת לגמרי. בתוך, בגדול, בחוברת ההיא שפרסמתי לפני הבחירות, אני מדי פעם הוציא אותה, מסתכל איזה ויים. נכון, בתהליך הרישוי לא הצלחתי לעשות את מה שרציתי מסיבות שלא כאן המקום לפרט. בשנה הקרובה תראי שינוי גדול במערכת הרישוי בעיר תל אביב יפו. ועדיין, מה עושה רמת השרון? לא שמים לב. כן. אוקיי. לא, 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 לא. אני רוצה להגיד לך משהו ככה. אני לא מושך אף אחד. אני עושה את הטוב. אני לא מושך אנשים. אני עושה את הטוב. אני משרת את מי שחי פה. כשהוא מגיע מבר יעקב, הוא מקבל ממני בדיוק אותו טיפול כמו שמי שלמד באליאנס. מישהו שמאבד את ביתו באיזשהו מקום בארץ, בדרך כלל מוצא את עצמו על ספסל בשדרות רוטשילד. מאותו רגע הוא בעיה שלי. אני מתייחס אליו, הוא שלי. אז זה דבר ראשון. דבר שני, אני קודם כל ישראלי, קודם כל טובת המדינה, טובת הלאום, ורק אחר כך טובת תל אביב. אבל נבחרתי להיות ראש עיריית תל אביב, לא נבחרתי לטפל בתושבי מטולה. יחד עם זה, לא הייתה מצוקה אחת בארץ שקרתה שלא היינו מעורבים בה. ותשאל את חיים ילין, יושב ראש מועצת משקול, ואת אלון שוסטר, יושב ראש שער הנגב, ותשאל את גבי נאמן, ראש עיריית שלומי, מתקופת הקטיושות, ותשאל את אדון טבריה, מתקופת מלחמת שלום הגליל האחרונה, ותראה שאנחנו מעורבים ועוזרים בהרבה מאוד דברים, וגם את מאיר כהן מדימונה. אנחנו מעורבים בהמון דברים מחוץ לעיר ומוכנים לעשות המון דברים מחוץ לעיר, ואני הקמתי את פורום ה-15, זה פורום ה-15 ערים שתפקידו לעשות את מה שדיברנו קודם, איך להעצים את השלטון המקומי במסגרת החקיקה. אני זה שמייצר ומנסה לייצר מציאות שבאה של שותפויות פעולה עם ראשי ערים פה בסביבה ובכלל, ואני לא רואה סתירה בכלל. לא, אני מבין. והדבר האחרון אני רוצה להגיד לך, שאותו למדתי, בוא אני אספר לך סיפור, אני, לא תל אביב, אוקיי? יש היום המון מנהלי בתי ספר בתל אביב
שעומדים היום בפתח בתי הספר עם כוס קפה ומקבלים את התלמידים שלהם. אתה יודע למה? כי רון חולדאי עמד בפתח הגימנסיה לפני 15 שנה או 20 שנה שם עם הכוס קפה לפני הזה. כלומר, כשאתה משמש מודל זה משפיע על אחרים. ואם תסתכל תראה שתל אביב היא חלוץ לפני המחנה, אבל היא משפיעה על כלל המחנה. ולא יעזור כלום, בכל חברה יש תהליך כזה. ובדיוק כמו שניו יורק היא הדרייב של הרבה מאוד דברים, ופריז היא הדרייב, גם במקרה שלנו, זה תל אביב, היא מרכז המדינה, פה זה קורה, זה משפיע על הרבה מאוד דברים. דרך אגב, הרבה הלכו אחריי ושמו רב אחד, וכשאני שם 40% דירקטוריות נשים בחברות העירוניות, אז זה משפיע גם על אחרים. וכשאני קורא לי הקיר ערבי ראשון, וכשאני קורא לי הקיר ערבי ראשון בעיר תל אביב יפו, ונותן מעמד שווה לצורך העניין לערבים, זה משפיע גם על אחרים. ולכן אני רואה את מה שאני עושה כחלק ממשימה לאומית שיש לה ערך, ערכים. זה העניין. לדעתך, לדעתי לא. עכשיו קצר, כן. אני אגיד לך, לפני 14 שנה היו לי 90 יום של חריגה של זיהום אוויר מעל הסטנדרט, ב-2006 היו 50, והיום יש לנו 15 בתל אביב, 19 בגוש דן. כלומר, עשינו הרבה מאוד מאוד דברים. אז רעננה והרצליה נותנים את זה. אתה רוצה שאני אספר לך כמה דברים אני עשיתי? אני אכפתי את העניין של שימוש בדלק הזה. לא, עוד לא. אני רק עכשיו הייתי בפריז, הייתי בחברת רנו, ודיברנו על מכונות חשמליות להשכרה שיהיו בעתיד הקרוב כחלק ממערכת השכרה כמו האופניים בעיר תל אביב יפו. אז אני מקווה שאז יהיה לנו גם תחנות כאלה. כן? א' בתל אביב זה כן, ואנחנו עושים את הכל שזה יקרה, אבל תמ"א 38 מהתחלה ועד הסוף זה קשקוש. מה שהולך כמו ברווז, מגעגע מברווז, זה שוחק כמו ברווז, הוא ברווז. אם תמ"א 38 קיימת 7 שנים ועשו פחות מ-100 בתים בארץ, סימן שזה קשקוש. היא לא מסוגלת לעשות את מה שהיא מיועדת לו, היא בסופו של דבר נותנת מתנות לעשירים, 3, היא פוגעת ברמה התכנונית, אין שום סיבה שיקום עוד 3 קומות במקומות שהסיבה להן היא בגלל שהדיירים כן מסוגלים או לא מסוגלים לעשות את זה, ובסופו של דבר זה קשקוש אחד גדול. אבל היות ויש חוק, אנחנו מקיימים אותו, יש לנו חברת עזרה וביצרון שנותנת את כל הייעוץ, את כל העזרה, ועושה מסלול מקוצר לכל מי שישנו, וגם יש פרויקטים בתל אביב, כך שתל אביב היא לא תל אביב, מאחר ויש חוק, עושה את זה הכי טוב שאפשר שיקרה. שואל אותי אם זה שווה משהו, התשובה היא לא. עוד שאלה אחת. מי ישאל? שם. רק אל תעשי לי ככה, אני מפחד. אין לי, אתה שואלת את השאלה הלא נכונה, ובגללה יש לי בעיות פוליטיות לעשות איחוד רשויות. לא, אני לא צוחק, אני אסביר. השאלה היא לא איזה רשויות צריך לאחד. צריך לקחת את מדינת ישראל, לנתח אותה כמו שצריך, לקחת שטחים גיאוגרפיים עם גבולות טבעיים נורמליים ולהכריז עליהם כעיר. לצורך העניין, אם שאלת אותי, אני לא מדבר על רשויות מקומיות, אבל בטח שבין איילון בדרום לבין כביש 5 בצפון לבין כביש גאה והים, אין סיבה שיהיו 4 או 5 רשויות מקומיות. זו הייתה צריכה להיות עיר אחת. אבל אצלנו כשעושים איחוד רשויות, אז מתעסקים בזה בהיבטים פוליטיים ולוקחים את תפעל ומחברים אותה לרמת גן. למה? זה מעבר לכביש גאה בצד המזרחי, במקום לחבר אותו לקריית אונו, מסיבות פוליטיות עושים, או כל מיני דברים כאלה. ואז גם זוכים להתנגדות פוליטית. אם הנימוק לאיחוד רשויות היה נימוק לא פוליטי, אלא הגיוני וענייני, כן, אז אפשר היה לאחד. ולכן השאלה הזאת, את מי צריך היה לאחד, התשובה היא כן. היה צריך לאחד גם את חולון וגם את בת ים וגם את תל אביב וגם את כל אלה שנושקים לתל אביב, לאחד אותם לעיר אחת. עכשיו, הבעיה היא שעלי אסור להגיד את זה, כי אז אומרים מגלומן. אז אני תמיד אומר, אם זה יקרה אני מתפטר.
מספיק, אני מוכן, כי זה נורא חשוב, זה נורא נורא חשוב, אבל זה לא יקרה. כן, אחרון ודי, אחרון ודי, מי שרוצה לשאול, ישאל אותי שאלות בכתב, דרך האימייל, אני מבטיח לקבל תשובה. של מה? אני לא פותר. תרשו לי לא לפתור משהו.